אלונה, מה יש לך בסל? בסל עם גזר. גזר? איתמר. גם אלים. ומה? אלים. איזה אלים? של מה זה? אלים מכשפה. למה התחפשת? אולי לקח לגן? מה? נפל הסלסל. למה התחפשת? לארנב. לארנב עם כובע של מכשפה? לא. לארנב שמעוניין בכובע של מכשפה. איתמר, היום ביום של כובעים. התחפושת שלו תהיה ביום ראשון, נכון? נכון. היום יש לך מה? איזה כובע יש לך? שריף! איזה שריף? רגע, לא, סליחה. Are you a bunny? Are you Superman? Yeah, I'm Superman. I'm flying from here. איתמר! מה התחפשת? סופרמן! יפה, הנה סופרמן. איך קוראים לך? אלונה. ולמה התחפשת? ארנב. זה הארנב שלנו, איזה חמוד.